שדות הקנולה. תשלח רק את התמונה. אני עושה סרט קצר. Вам поводене зараз вам шескем вмене и по колеи бендем читала яких хлопаков я мяла и по колеи бендем читала яких хлопаков я мяла все был хлопак моды на рогу седала лоды Gdy on się niegdy o nic nie tropił, razem z lodami się stopił. Gdy on się nigdy o nic nie tropił, razem z lodami się stopił. A lody był sen. המוזיקה של מופע הרחוב הזה הוא שיר של הרולינג סטונס, ובגלל זה חברת יוטיוב מונעים ממני מלהפיץ את הסרט שלי. אי לכך מחקתי את הסאונד מהקטע הזה, ובמקומו תשמעו שקט כמחאה, מחאה גדולה. אני צריך מדריך שאם הוא פה יום יום שידע הכל, נכון? שיש לי את ארבע שעות שלו, אני לא אמור לבזבז שעה על נסיעות סרק. אז אנחנו הולכים לקבל מדריכה חדשה. היא תעשה לנו בהתחלה סיור רחוב בוורשה. כלומר, כל המקומות, ורשה עיר של 1,800,000 איש. עיר עם הפרברים 3.5 מיליון איש. העיר, תבינו דבר אחד, התלג בפולין הוא 27,000 דולר. זאת אומרת, תלג זה תוצר נפשי גולמי. Thank you.
דרסט, הם לבושים... לא, הן נראות רזות מאוד, הן נראות רזות מאוד וחתיכות. עוד מעט נעבור, זה רשת שלמה שגם נראה אותה בעיר העתיקה. Bravo! מה הם שותים כאן? זה עולה כסף? לא יודע מה יש להם בעד הרולינג סטונס, שומרים את זכויות היוצרים שלהם. גם כאן היה מוזיקה של הרולינג סטונס, ונאלצתי למחוק את המוזיקה. שוב, מחאה שקטה וכועסת.